טוב, לימור, תגידי לי כשאפשר להתחיל. אתה יכול להתחיל. בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר החשוב הזה על סרטן לבלב שמתקיים ביוזמה של האגודה למלחמה בסרטן. שמי פרופסור ערן שדות, אני פרופסור לכירורגיה, מומחה בניתוחי לבלב ומנהל בבלינסון את היחידה לניתוחי כבד לבלב דרכי מרה. בנוסף אני יושב ראש החברה הישראלית לניתוחי כבד לבלב דרכי מרה, ואני אשמש גם מרצה וגם מנחה של בבוקר. סרטן לבלב זה אחד האתגרים הגדולים ברפואה המודרנית, מדובר במחלה מורכבת שמחייבת גישה רב תחומית ושיתוף פעולה בין מגוון מומחים שאתם רואים פה כרגע על המסך את הנבחרת שתהיה איתנו בבוקר, מומחים גסטרואנטרולוגים, אונקולוגים, כירורגים, תזונאים, רדיולוגים. המטרה שלנו הבוקר זה להעניק לכם מידע עדכני על האבחון המוקדם, על שיטות טיפול מתקדמות ודרכים שבהם ניתן לשפר את האיכות חיים, שזה מטרה חשובה. יש לנו קבוצה מרשימה מאוד של מומחים שיספקו לנו תובנות חשובות ויענו על השאלות שלכם בהמשך הוובינר. אתם תשמעו בבוקר על חשיבות האבחון, על שיטות מתקדמות בגסטרואנטרולוגיה, על ההתפתחויות האחרונות בטיפול הכירורגי, על הטיפולים האונקולוגיים החדשים והמשמעות שלהם, ועל חשיבות התזונה והדרכים לשיפור ההתמודדות עם המחלה. אז אני בטוח שיהיה לכם בוקר שיספק לכם מידע משמעותי, שיעזור לכם להבין טוב יותר את המחלה ואת האפשרויות השונות להתמודד איתה. אז ללא עיכובים נוספים, אני שמח להזמין את המרצה הראשון שלנו, פרופסור זוהר לוי, גסטרואנטרולוג, שהוא מנהל בבלינסון את המרפאה לאבחון מוקדם, שידבר איתנו על אבחון מוקדם וסקר בקבוצות סיכון. זוהר, הבמה שלך. תודה רבה. אז אכן זה הנושא, אבחון מוקדם וסקר בקבוצות הסיכון. רגע, לא. למעלה בחץ, אתה רוצה שאני אעביר? אתה לוחץ על המצגת. לימור, את יכולה לסייע שיעבור? זה עבר לך לשקופית שנייה. זוהר ירד. זוהר ירד, אז אנחנו יכולים לבקש מדוקטור בנימינוב. הנה, עובר, העבירה לימור. ובכן, מי נמצא בסיכון לממירות לבלב? אז התשובה היא לא כל כך פשוטה, אבל יש קבוצות. קבוצה אחת היא מי שיש לו דלקת לבלב כרונית. קבוצה אחרת, אלו אנשים שמצאו להם כל מיני ממצאים בלבלב, נקרא להם ציסטה במילה עדינה, אבל כל מיני ממצאים שמצאו להם ב-CT או ב-MRI או בבדיקות אחרות. והקבוצה השלישית, שאני אייחד את הדיבור שלי עליה, היא מתייחסת למי שנמצא בקבוצת סיכון בגלל סיפור משפחתי או גנטי. אז מי באמת נמצא בסיכון? באותה קבוצה של הסיפור המשפחתי או הגנטי. גם כאן אפשר להתייחס בעצם לשתי קבוצות עיקריות. בקבוצה אחת היא אותם אנשים שיש סיפור אישי או משפחתי של ממירות. כלומר, אם נסתכל על המקבץ הממירויות של ממירות שד באישה, שחלה, לבלב כמובן בשני המינים, מלנומה בשני המינים, הרמונית בגבר או שד בגבר, החבורה הזאת היא החבורה שקשורה בעצם הם כולם מאוד מאוד דומים מבחינת האפיונים שלהם, ויש ביניהם הקשרים משפחתיים וגנטיים, ובמידה ויש מקרים במשפחה או אישי של ממירויות האלו, זה צריך להעלות את החשד שיש נטייה גנטית לחלות בממירות, ותכף אני אפרט.
הנה לדוגמה, כאשר אנחנו עושים בדיקה גנטית ונמצא את אחד הגנים כמו BRCA 1 או 2, אבל יש גם גנים רבים נוספים היום, אז אנחנו יודעים שהבן אדם נמצא בסיכון גבוה. אותו כנ"ל למי שאין סיפור אישור משפחתי, סתם בן אדם שרוצה לדעת אם אולי הוא נשא או לא נשא. אנחנו הרי יודעים שמבין הקרב האשכנזים 1 ל-40 יהיה נשא, זו שכיחות גבוהה מאוד של הגנים האלה, ויש היום כל מיני פרויקטים שעושים סקר אוכלוסיות כמו הפסיפס ופרויקטים אחרים שאנשים עושים פאנלים, אין לו שום סיפור משפחתי ושום כלום, והולך עושה בדיקה גנטית, מוצא בדיקה של נשאות. כמובן שהחלק ניכר מבין מי שעושה את הבדיקות זה אלו שהיה להם סיפור אישור משפחתי. כך לדוגמה היום כל מי שמאובחן עם סרטן לבלב, נניח להורה היה סרטן לבלב, הוא מגיע אליי ושואל רגע אני בסיכון או לא בסיכון, בסדר תעשה בדיקה. אם ההורה לא הספיק לעשות את הבדיקה אתה תעשה את הבדיקה ותדע אם אתה נשא של גן שחושף אותך לסיכון מוגבר לסרטן. אז אנחנו ממשיכים. מי נמצא בסיכון בגלל סיפור משפחתי או גנטי וצריך להיות במעקב? אז קודם כל אנחנו יודעים שמי שנמצא נשא ברקע 2 צריך מגיל 50, גם אם אין לו סיפור משפחתי של ממאירות לבלב, צריך, זה על פי ה-NCCN, זה התנ"ך של העולם זה נקרא, אלה הקווים המנחים העולמיים שמנחים את כל העולם איך צריך לעקוב אחרי אנשים. יש פרויקטים מחקריים שמתחילים כבר בגיל 45 את המעקבים, יש מרכזים שונים שמתחילים, זה לא לפי הקווים המנחים אבל במסגרת מחקרית מותר להציע, ויכול להיות שזה גם רצוי ומומלץ, אז על זה אין ויכוח. נשאים של ברקע 1 מגיל 50 גם אם אין סיפור משפחתי של ממאירות לבלב, פה כן יש ויכוח, פה יש המלצה של האיגוד האמריקאי לגסטרואנטרולוגיה, אבל ה-NCCN כפי שאמרתי שזה לרוב הדבר הקובע, הוא עדיין לא קיבל את ההמלצה הזאת לזכור BRCA ללא סיפור משפחתי מגיל 50, אלא רק עם סיפור משפחתי. והנה זה מביא אותי להמלצה הבאה, הנשאים של BRCA 1 ו-2, שיש סיפור משפחתי של ממאירות לבלב מדרגה ראשונה, ובסוגריים אני שם, אפשר להתווכח על הדרגות, כאשר מגיעים לדיון, מגיל 50 או 10 שנים לפני גיל הגילוי אצל הקרוב, המוקדם מביניהם, זה מקובל כאמור על ידי האיגוד הכי חזק האמריקאי, שקובע את הקווים המנחים העולמיים. ויש פה עוד איזושהי המלצונת, תשימו לב, יש לי 2 קרובי משפחה עם ממאירות לבלב, האחד מדרגה ראשונה והשני מדרגה ראשונה השנייה, כן, אח, הורה, או דרגה שנייה, סב, סבתא, מגיל 50 או 10 שנים לפני גיל הגילוי, בלי שהבחנו את הגן. גם זה נכנס וצריך להכיר את זה. ויש גנים, אני כמובן לא אפרט עכשיו, אבל יש גנים יותר חזקים, למשל גן שקשור בריבוי הרבה מלנומות, שצריך להתחיל הרבה יותר מוקדם, וגנים נוספים. אז השאלה הבאה, אתם אומרים מעקב, האם המעקב יעיל? התשובה כן. הוכח שעל ידי מעקב ניתן לאתר מקרים של ממאירות לבלב בשלב שניתן לניתוח לפני שיש גרורות, כלומר להציל את הבן אדם. וגם על ידי מעקב ניתן לאתר את המקרים של גידול שהוא גבולי מבית היכולת לנתח, לתת איזשהו טיפול, להקטין את הגידול, ואז כירורגים כמו פרופסור שדות יכולים לנתח אותם בהצלחה, ויש מקרים כאלה רבים. אז איך עושים מעקב? המעקב יכול להיות או על ידי MRI לבלב,
שקוראים להם MRI, MRCP, או על ידי אולטרסאונד פנימי, EUS, עליו דוקטור פביאנה תדבר בהמשך, אבל באופן עקרוני, עושים כמו בגסטרוסקופיה, מכניסים צינור לתוך הקיבה עד שמגיע קרוב ללבלב, מפעילים אולטרסאונד מאוד מאוד מקרוב ללבלב, ומסתכלים עליו. וגם יש נושא של מעקבי סוכר, ערכי A1C וסמני לבלב בשם 19-9. איך לא עוקבים? על ידי אולטרסאונד בטן רגיל. לא תורם שום דבר ורק מהווה גורם מבלבל. איפה עושים מעקב? יש מרכזי מעקב במסגרת מרפאות גילוי המוקדם של בתי החולים הגדולים, ויש מרכזי מחקר לסרטן לבלב, דוגמה שיבא, שמפעיל תוכנית מאוד מאוד גדולה, אבל יש עוד. רמב"ם. איפה הבעיות? מימון. מימון הבדיקות על ידי קופות החולים. קופות החולים בשלב זה לא ברור כל כך אם הן מוכנות לממן את זה או לא מוכנות לממן או להכיר בהמלצות האלה שאנחנו מציגים להם, ויש פה איזשהו מאבק בין ההמלצות הברורות, הפרופסיונליות, המקצועיות שאנחנו נותנים, לבין הרצון של הקופות לא לשלם על הבדיקות הללו, גם כי יש להם עלות רבה, וגם נושא של זמינות מכשירי MRI, שמי שיודע, המתנה ארוכה, עד שאתה מקבל, ואז מתחילים לומר למי ניתן קודם, וכדומה, אז יש בעיות סביב הנושא הזה, ואני רק אגיד שזה רק צפוי ולגדול, בעקבות הפרויקטים של גילוי נשאויות באוכלוסייה, בדוגמה פרויקט ענק, פרויקט פרספס, שמציע לכל מי שרוצה בדיקה גנטית, אנחנו צופים עלייה דרמטית בשיעור הנשאים, אנחנו יודעים ששיעור הנשאים עולה ממש בקצב עצום, כפי שמגלים, כאמור 2.5% מהאוכלוסייה האשכנזית, אבל לא רק, ויש עוד גנים נוספים שדומים ל-BRCA, אז בהחלט צפוי פה, יש פה אתגר למדינת ישראל ולקופות ולמשרד הבריאות, וגם אתגר נוסף או בעיה נוספת זה נושא של ידע של הגורמים המטפלים, קרי רופאי המשפחה, הרופאים המומחים שמסביב, לא תמיד כולם מכירים את הדברים, ובין היתר זאת הסיבה שאנחנו עושים את הכנס, כדי להגביר את המודעות לעניין הזה. זהו, תודה רבה. יופי, תודה רבה פרופסור לוי על ההשקעה מזמנך היקר להציג לנו נושא מרתק ביותר, ואנחנו נעבור עכשיו לדוקטור פביאנה בנימינוב, מנהלת היחידה לאנדוסקופיה מתקדמת בבית חולים מאיר ומזכירת איגוד הגסטרואנטרולוגים, שתדבר איתנו על ההתקדמות והתפקיד של האנדוסקופיה בטיפול בחולי סרטן לבלב. אז דוקטור בנימינוב, הבמה שלך. תודה רבה. אני אעבור על הדרכים שלנו, הגסטרואנטרולוגים, יש לעזור לכל שאר הדיסציפלינות בנושא לטפל בסרטן של הלבלב. אז רק בהתחלה, כדי שכולנו ככה נהיה על אותו מישור, אתם יכולים לראות, זאת מערכת העיכול, כשהלבלב נמצא פה בין הקיבה וההתחלה של ופה אתם יכולים לראות שאם אנחנו מוצאים את הקיבה מהמקום, אנחנו רואים את הלבלב, הוא מאוד קרוב לגב ויש לזה משמעות, ובהמשך אנחנו נדבר על זה. ושתי הבדיקות העיקריות שאנחנו יכולים להיעזר בהן אנדוסקופית במטופלים עם סרטן הלבלב זה שניים, אחד זה מה שהזכיר פרופסור לוי, האולטרסאונד האנדוסקופי, והשני זה ה-ERCP, זה שתי בדיקות שאנחנו עושים דרך הפה, כשהאולטרסאונד האנדוסקופי זה בדיקה שאנחנו משתמשים בה גם באנדוסקופיה, כלומר בהסתכלות וגם באולטרסאונד, והשונה מהמכשיר הרגיל של גסטרוסקופיה זה שמצורף לו כאן מטמר של אולטרסאונד, שבעזרתו אנחנו יכולים לראות מקרוב את הלבלב דרך דופן הקיבה והתריסריון.
בצורה כזאת זה מתבצע, אנחנו מכניסים את זה דרך הפה, הוושט, הקיבה, ואז אנחנו יכולים לראות, עם המטמר, אנחנו יכולים לראות את הלבלב על כל חלקיו, מהקיבה ומהתריסריון. תאמינו לי, אבל זה לבלב, ככה הוא נראה באולטרסאונד אנדוסקופי, ופה אתם יכולים לראות למעשה גידול, איך נראה גידול באולטרסאונד, הוא נראה שונה, ואת זה אנחנו רואים מקרוב. ה-ERCP זה בדיקה שבה אנחנו משתמשים באנדוסקופיה, בראייה הישירה ובשיקוף, והשונה במכשיר, אתם רואים שהמכשיר הוא די דומה, אבל השונה זה שאין לנו פה מטמר אולטרסאונד, והראייה היא שונה, ואנחנו יכולים בעזרתה להיכנס לתוך דרכי המרה או הלבלב. את ה-ERCP גם אנחנו מבצעים דרך הפה, מגיעים דרך הקיבה למעי, לטריסריון, ונכנסים דרך הפתח של המרה, ואתם יכולים לראות פה בשיקוף את דרכי המרה, את הצינור המרה הראשי, דרכי המרה בתוך הכבד, ואת הצינור של הלבלב כאן. ומה התפקיד של הבדיקות האנדוסקופיות בסרטן הלבלב? אז כמו שפרופסור לוי הזכיר קודם, בגילוי מוקדם, שאני לא אדבר עליו, ובנוסף אנחנו יכולים לעשות את ההבחנה, יש כמה קווי טיפול בממירות של הלבלב שמבוצע בצורה אנדוסקופית, אנחנו יכולים לטפל בסיבוכים של המחלה, וגם לטפל טיפולים פליאטיביים למטופלים שהם כבר סופניים, שאין דרך לטפל בהם, אלא לשפר להם קצת את איכות החיים. אז ההבחנה האנדוסקופית מבוצעת אך ורק אחרי הדמיה אחרת, בדרך כלל זה CT, לפעמים MRI, ואנחנו עוזרים בסטייג'ינג, כלומר, בהחלטה באיזה שלב נמצא הגידול, וככה אפשר לעשות את ההחלטה הטיפולית. אנחנו עוזרים בגודל, בחדירה לכלי דם, בקיום בלוטות לימפה נגועות, או בחדירה לאיברים אחרים. אנחנו גם לוקחים ביופסיות, כדי שאפשר יהיה להסתכל במיקרוסקופ ולקבל הבחנה סופית. פה יש לנו CT, כשפה יש גידול בראש הלבלב, שוב תאמינו לי, הנה אנחנו רואים אותו פה באולטרסאונד. את הדקירה אנחנו עושים עם מחט מיוחדת, שאנחנו מעבירים דרך תעלה מיוחדת שיש לנו במכשיר, והמחט יוצאת בקצה. בצורה כזאת אנחנו דוקרים דרך הדופן של הקיבה או הטריסריון, אתם רואים פה את הגידול עם המחט בפנים, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים גלילים של רקמה שהולכת לפתולוגיה לקבל הבחנה. התפקיד של אנדוסקופיות בטיפול בממירות, אני חייבת להגיד שהוא רק הוא רק במקרים שהם לא נתיחים, מפני שאם הגידול הוא נתיח, אז הטיפול הוא של הכירורגים. אבל אם הטיפול, אם המטופל הוא כבר לא נתיח, אז אנחנו יכולים לעזור בטיפול על ידי הקטנה של הגידול, או על ידי מתן טיפול לגידולים לא נתיחים, כדי לנסות אולי להקטין את הגידול, ואולי להעביר את המטופל למצב נתיח. דרך אחת שבה אנחנו יכולים לעזור בטיפול, זה חולים שלא נתיחים ושולחים אותם להקרנות חוץ גופיות, אז מה שאנחנו יכולים להכניס, פה אתם רואים ב-US את הגידול, ואנחנו דוקרים עם מחט, ודרך המחט אנחנו מכניסים סמנים, זה נקרא fiducials, ובסמנים האלה אנחנו יכולים לסמן את המקום של הגידול, והקרינה יכולה להיות ממוקדת, האונקולוגים המקרינים יודעים בדיוק לאן להקרין. בנוסף, אנחנו יכולים לעשות טיפול עם RFA, שזה Radio Frequency Ablation, גם פה זה מחט, שאנחנו מעבירים דרך התעלה, ובקצה שלה אנחנו יכולים להעביר גלי רדיו בתדירות מאוד גבוהה, שצורבים את הגידול. שוב, זה במקרים של אנשים שהגידול שלהם הוא אינו נתיח, או שהם, יש להם סרטן של הלבלב, אבל הם במצב רפואי ירוד, שהסכנה בניתוח גדולה, ואז אנחנו יכולים לנסות לעשות את הטיפול הזה ב-EOS, ולהקטין את הגידול. בשנים האחרונות נכנס טיפול שאני מניחה שפרופסור שדות ירחיב עליו בהמשך, או האונקולוגים למעשה ימשיכו בהמשך, זה החדרה של חלקיקים ב-EOS, החדרה של חלקיקים שנושאים יוד רדיואקטיבי,
לא יוד, סליחה, זרחן רדיואקטיבי, שאנחנו מזריקים אותו ב-EUS אל תוך הגידול, והוא עושה למעשה קרינה מקומית מאוד מאוד מוגבלת, במרחק של מילימטרים. אתם רואים פה שאנחנו דוקרים עם המחט את הגידול ומזריקים את החלקיקים, והחלקיקים עושים עבודה של הקרנה מקומית של הגידול, בלי פגיעה באיברים נוספים. יש להם בינתיים תוצאות יפות של הקטנה של הגידול ושל מעבר של מטופלים מלא נתיחים לנתיחים. פן נוסף באנדוסקופיות במצב הזה זה טיפול בסיפוחים של המחלה. סיבוך אחד זה חסימה של צינור המרה והופעה של צהבת, והשני זה כאב. אז כאשר פה אתם יכולים לראות את הלבלב וצינור המרה, אבל ברגע שמופיע גידול בראש של הלבלב, הוא יכול לחסום את הצינור של המרה, המרה לא יכולה לזרום מהכבד לתריסריון כרגיל, והמרה מצטברת בדרכי המרה ובכבד, והמטופל מפתח צהבת. הצהבת הזאת יכולה להיות בעייתית אם היא מגיעה לרמות גבוהות, פה אתם יכולים לראות, כאן אנחנו כבר הטיפול הוא ב-ERCP, זה המכשיר שלנו, זה בשיקוף, אתם רואים פה את הצינור של המרה, אבל פה אתם רואים שהוא מאוד דק וצר, כי יש לו גידול מסביב שלוחץ עליו, ומה שאנחנו עושים זה שאנחנו מכניסים ב-ERCP סטנט, כמו שאתם יודעים שיש סטנטים ללב שמרחיבים את פירויות, אתם יכולים לראות פה את הסטנט אחרי שהכנסנו אותו, ופה ב-CT הסטנט מחזיק את הצינור של המרה פתוח ומוריד את הצהבת, בסופו של דבר זה נראה ככה מתוך המעי, הקצה של הסטנט הוא יכול להיות ממתכת או מפלסטיק, זה תלוי במצב ובהמשך הטיפול של המטופל. הדבר הנוסף זה כאב, הלבלב נמצא באופן יחסי בגב, צמוד לעמוד השדרה ולאזור שיש שם כלי דם גדולים ועצבים, ולכן האנשים יכולים לבוא ברגע שיש לחץ או חדירה של הגידול לתוך העצבים, זה גורם לכאבים, בעיקר כאבים בגב, ובמקרה הזה אנחנו יכולים לעשות אבלציה, כלומר לנסות להרוס את העצבים האלה. אתם יכולים לראות פה שוב עם מחט, אנחנו מזהים את האזורים האלה במקום מאוד ספציפי, אתם רואים פה את המחט נכנסת ואנחנו מזריקים אלכוהול, לידוקאין, סטרואידים, זה דברים שהורסים ומאלחשים את העצבים האלה ויכולים להקל על הכאבים. למה זה לא ממשיך לזוז? ולבסוף יש לנו את הטיפול האנדוסקופי במטופל הסופני, לפעמים הם מגיעים עם חסימת מוצא הקיבה בגלל שהגידול חוסם, או מגיעים עם חסימות אחרי ניתוח הוויפל, אם אפשר להעביר, יש בעיה. פה אתם רואים קיבה חסומה, אתם רואים פה ב-CT, הקיבה היא מאוד גדולה, מלאה בתוכן, ואז מה שאנחנו עושים, להעביר בבקשה. מה שאנחנו עושים, אנחנו יכולים להכניס סטנט דרך הקיבה, אבל היום אנחנו עושים דברים מתקדמים יותר, ואנחנו עושים למעשה חיבור בין הקיבה למיידק מעבר לגידול, ובצורה כזאת האוכל יכול לעבור דרך הפתח הזה שאנחנו עושים ב-EUS עם מחט מיוחדת וסטנט מיוחד, וככה אנשים יכולים לחזור לאכול. ולבסוף אנחנו יכולים לעזור אחרי ניתוחים של הוויפל, אפשר להעביר. אחרי ניתוח וויפל, לפעמים אנשים מגיעים עם חזרה של הגידול וחסימה של הלולאות באזור של החיבור עם הקיבה, להעביר, וגם פה אנחנו שמים, אתם רואים יש כאן חסימה, להעביר שוב, ואנחנו שמים שוב את הסטנט שראיתם קודם בין הקיבה ללולה החסומה, ומאפשרים לאנשים לאכול. שוב להעביר, כך שלסיכום, האנדוסקופיה משתלבת במספר מישורים בטיפול בממירות של הלבלב, בגילוי מוקדם, בהבחנה, בטיפול מוסף במקרים לא נתיחים, ובטיפול בסיבוכים באנשים האלה. אפשר להעביר, תודה רבה.
יופי, תודה רבה דוקטור בנימינוב. מה שהראית לנו פה זה באמת לא פחות מקסמים של הרפואה המודרנית, ואני באופן אישי עד לאופן שבו את כך מטפלת בחולים ומאפשרת להם פליאציה, זאת אומרת הקלה על כאבים והבחנה במקרים אחרים וטיפול במקרים אחרים, ומה שראיתם פה זה באמת קסמים של הרפואה המודרנית ברמה הגבוהה ביותר בעולם. אז באמת מרשים מאוד ותודה רבה. נעבור עכשיו לדוקטור אסתר טחובר, מנהלת תחום גידולי מערכת העיכול בבית חולים אסותא רמת החייל, שתדבר איתנו על הגישה הרב-תחומית לטיפול בסרטן הלבלב. דוקטור טחובר, הבמה שלך. תפתחי מיקרופון, דוקטור טחובר. שלום, שלום. היי. אז תודה לפרופסור סדות, לדוקטור בנימינוב, לפרופסור לוי, ולאגודה למלחמה בסרטן על יום העיון החשוב הזה. אני אנסה לדבר בקצרה על הטיפול בסרטן לבלב, שזה נושא מאוד מאוד גדול ומורכב. נתחיל עם סיפור מטופלת שהסכימה שנדבר עליה פה, מטופלת אמיתית, אישה בת 60, נשאית BRCA, שמענו קודם מפרופסור לוי שאנשים עם נשאות של BRCA צריכים להיות במעקב לסרטן לבלב, ברקע היה לסרטן שד, שכמובן גם כן קשור לנשאות, והיא אובחנה בספטמבר 23 עם סרטן לבלב מקומי, לא נתיח, אפשר לראות פה בתמונה את הגידול שלה. הייתה לה צוות חסימתית, היא עברה ניקוז כמו שדוקטור בנימינוב הסבירה, וקיבלה כימותרפיה בשם פולפירינוקס, שכבר נפרט על מתי נותנים כימותרפיה, היא קיבלה טיפול של חצי שנה והגיבה חלקית, וראינו שהיא עדיין לא מוכנה לגמרי לניתוח, ורצינו להוסיף עוד טיפול מקומי. לא היו לה גרורות, אבל המחלה המקומית שלה עדיין לא היינו בטוחים שזה הזמן הנכון לנתח אותה, ולכן היא קיבלה גם קרינה, כלומר היא קיבלה גם כימותרפיה, וגם קרינה ממוקדת במכשיר חיצוני ללבלב, במשך 5 טיפולים. זמן קצר לאחר מכן היא עברה ניתוח על ידי הצוות של פרופסור סדות, והגידול והבלוטות הוצאו, וראינו בפתולוגיה שהגידול הגיב היטב לטיפולים. פה אנחנו רואים את הפט שלה ממש מלפני מספר שבועות, שבו אנחנו רואים שהיא בריאה, היא ממשיכה מעקב. אז במקרה הזה יש לנו סיפור מוצלח של אישה עם סרטן לבלב, מתקדם מקומית, שבהתחלה לא היה נתיח, והפך להיות נתיח, על ידי הטיפולים האונקולוגיים, ונקווה שלאורך ימים ושנים היא תמשיך להיות בריאה ושלמה. נעשה קצת סדר בטיפול בסרטן לבלב. אז כמו שכבר ראינו קודם, המיקום של הלבלב הוא בבטן העליונה, מאחורי הקיבה. התפקיד של הלבלב, הרבה אנשים לא יודעים, אבל רוב גידולי הלבלב הם מסוג אדנוקרצינומה, שזה שם כללי להרבה מאוד גידולים, רוב הגידולים ששמעתם עליהם הם מסוג אדנוקרצינומה, במקרה הזה זה התאים של הלבלב שמפרישים אנזימי עיכול, התאי הלבלב האקסוקרינים מה שנקרא. יש גם גידולים אחרים בלבלב שלא נדבר עליהם היום, לדוגמה מתאים שמפרישים אינסולין, וזה גידולים שונים לחלוטין, בדרך כלל עם פרוגנוזה יותר טובה, אבל היום אנחנו מדברים על אדנוקרצינומה של הלבלב. גורמי סיכון לסרטן הלבלב, שמעתם על חלקם, עישון מאוד מעלה את הסיכון לסרטן לבלב, הגורם העיקרי שבשליטתנו, דלקת כרונית של הלבלב, רקע משפחתי כבר שמעתם, גיל, רוב מקרי סרטן הלבלב הם בגיל המבוגר, משקל עודף וסכרת מסוג 2 בעיקר, מעלים את הסיכון לסרטן הלבלב, על BRCA כבר דיברו. אנשים מופיעים עם תסמינים שונים של סרטן הלבלב, לרוב הם מופיעים במחלה מאוחרת, כי התסמינים האלה מופיעים בשלבים מאוחרים, זה יכול לגרום לחולשה ועייפות קשים, צהבת, כמו שראינו קודם שאפשר לנקז את זה, צהבת בלחמיות, בעור, שתן, כהבת, צואה בהירה, יכול לגרום לירידה במשקל, ירידה בתיאבון, בחילות, כאבי בטן, כאבי גב, החמרה בסכרת קיימת. כדי להבחן את סרטן הלבלב, יש לנו מספר בדיקות, זה תהליך שהוא לרוב לא כל כך פשוט, בדיקות הדמיה, בדיקות דם, ולבסוף ביופסיה, כדי לוודא את ההבחנה ברוב המקרים. מבחינת מספר המקרים שמאובחנים עם סרטן הלבלב בארץ בשנה, אז יש כ1,000 מקרים חדשים, זה אחד מהגידולים הנדירים, אנחנו רואים פה שלדוגמה סרטן שד, יש קרוב ל5,000 מקרים חדשים שמאובחנים בארץ בשנה, בכל האוכלוסייה, נשים וגברים כאחד, אז סרטן הלבלב הגידול יחסית נדיר,
אבל הוא יחסית יותר מסוכן באופן משמעותי מגידולים אחרים. אז משרד הבריאות מפרסם כל שנה את מספר החולים בישראל שחלו בסרטן לבלב, ואנחנו רואים פה שהשכיחות הולכת ועולה עם הגיל באופן משמעותי. רוב החולים מתגלים בשלב מאוחר, בגלל שהסימפטומים של סרטן הלבלב הם מתגלים כשהמחלה כבר די מתקדמת, אין סימפטומים שגורמים לגילוי של סרטן הלבלב בשלב מוקדם, אז אלא אם כן מישהו עושה מעקב, כמו שכבר שמענו, או שזה מתגלה בהדמיה מקרית לחלוטין, אז המקרים מתגלים בשלבים יחסית מאוחרים, וההישרדות, גם בשלבים המוקדמים היא יחסית נמוכה, יחסית לגידולים אחרים, ובשלבים המאוחרים היא נמוכה מאוד. ולכן יש מאמץ מאוד מאוד גדול בכל העולם, לבצע מחקרים כדי לגלות תרופות חדשות, בין אם זה לגילוי מוקדם, בין אם זה לריפוי טוב יותר בשלבים המוקדמים, ובין אם זה להארכת חיים בשלבים המאוחרים. מבחינת החלוקה של סרטן לבלב בהבחנה, אז מאוד בגדול אנחנו מתייחסים אליו בתור גידול נתיח, גידול קטן ורחוק מכלי הדם, גידול גבולי וגידול לא נתיח שמערב את כלי הדם הגדולים באופן משמעותי. בשנים האחרונות התחום הזה מאוד התפתח, מבחינת ההגדרה, כלומר הרבה גידולים שפעם היו נחשבים שהם בכלל לא נתיחים, היום יש שיטות כירורגיות טובות ואפשר לנתח גם גידולים שמערבים כלי דם, שזו התקדמות מאוד חשובה ומעלה את אחוז החולים שיכולים לעבור ניתוח ולהירפא מהמחלה. ויש את החולים שמגיעים ממחלה גרורתית, בין אם בהתחלה, בין אם לאחר ניתוח, לחולים האלה אנחנו לא מציעים ניתוח, אלא רק טיפול סיסטמי. מבחינת הגישה הרב-תחומית לטיפול בסרטן הלבלב, אז באמת, כמו שכבר שמעתם, שילוב של רופאים ורופאות מהרבה תחומים שונים, וגם הרבה בעלי מקצוע נוספים, אז יש לנו את הכירורגים והכירורגיות, יש אותנו שאנחנו נותנים כימותרפיה, כמו שהמטופלת הזאת קיבלה פולפירינוקס, יש את האונקולוגים שנותנים קרינה במכשירים, כדי להקטין את הגידול, וגם לשימושים נוספים, כמו לטפל בגרורות לפעמים, ויש את הרופאים והרופאות שמטפלים באבחון, בניקוז צהבת, כמו ששמעתם. וכמובן כל הצוות הפארה-רפואי שהוא מאוד מאוד חשוב בטיפול בחולים המורכבים האלו. באופן מאוד כללי, בסרטן הלבלב, כשהגידול הוא נתיח, אז אפשר להתחיל בניתוח, אבל ברוב המקרים אנחנו מעדיפים להתחיל בכימותרפיה, גם כדי לראות שהגידול מגיב לטיפול, גם כדי לראות שלא מופיעה מחלה גרורתית, בעצם נבדוק עד כמה הגידול רגיש לכימותרפיה. בגידול מתקדם יותר, שהוא לא נתיח, או שהוא גבולי, או שהוא לגמרי לא נתיח, אז כמובן שחייבים להתחיל בכימותרפיה אצל כולם, ולקוות שהגידול יגיב ויהפוך לנתיח בהמשך, שזה דבר שהוא נדיר יחסית, אבל קורה יותר ויותר. במחלה גרורתית, אז נותנים לכולם כימותרפיה. מבחינת חידושים בסרטן לבלב, אז רק נזכיר במילה שהכימותרפיה המרכזית בסרטן לבלב, בין אם מקומי, לפני ניתוח, אחרי ניתוח, בין אם במחלה גרורתית, זה השילוב שהמטופלת הזאת קיבלה, שנקרא פולפירינוקס, שזה השילוב המוצלח ביותר מבחינת המחקרים. יש גם שילובים נוספים, עוד מגוון אפשרויות לאנשים שצריכים כימותרפיה שהיא קצת יותר קלה, אבל בסך הכל רוב הטיפולים האונקולוגיים שאנחנו נותנים מתבססים על כימותרפיה. אנשים שיש להם נשאות ל-BRCA, שזה אחוז קטן אך משמעותי של אנשים עם סרטן לבלב, יכולים לקבל גם תרופה ביולוגית, כלומר אם הם מקבלים כימותרפיה ומגיבים, הם יכולים לעשות הפסקה בכימותרפיה, לקבל תרופה ביולוגית ספציפית רק לאנשים עם מוטציה ב-BRCA מולד, לקבל אותו בכדורים, לעשות הפסקה, לנוח מהכימותרפיה, ואם וכאשר המחלה שלהם שוב מתקדמת, אז לחזור לכימותרפיה. בנוסף, יש טיפולים מקומיים לסרטן הלבלב, כמו ששמעתם, אבל העיקר היום זה השילוב של כל האפשרויות, כל מטופל נבדק מכל הכיוונים כדי להתאים לו את הטיפול בצורה הטובה ביותר, בין אם זה כימותרפיה, קרינה, טיפולים מקומיים וכל אפשרות אחרת שיכולה לעזור. אם נסכם, יש, זה יפסיק לזוז, אם אפשר להעביר שקופית אחת קדימה בבקשה, אם נסכם, אז בסך הכל יש עלייה מתמדת בהישרדות של אנשים עם סרטן לבלב, זו עדיין מחלה קשה, הרבה יותר מגידולים אחרים שיש בהם הישרדות מצוינת. סרטן לבלב עדיין יש עוד הרבה מקום לשיפור, אבל בזכות השיפורים האונקולוגיים והכירורגיים ובכל התחומים ביחד, יש עלייה מתמדת בהישרדות של אנשים עם סרטן לבלב בכל העשורים האחרונים, וכולנו תקווה
שההישרדות תלך ותגבר. תודה. יופי, תודה רבה דוקטור טחופר. ללא ספק האונקולוגיה היא מעמודי התווך בטיפול במחלה הזאת, ואני באופן אישי יכול להעיד על מקרים של הצלת חיים, על עבודת קודש של דוקטור טחופר והצוות שלה. מה שדוקטור טחופר הראתה מקרה אחד של להפוך חולה מלא נתיח לנתיח, אז יש עוד הרבה כאלה, וישר כוח, ונעבור עכשיו למקרה הבא. אני שמח להציג את רותם רפאלי, דיאטנית קלינית ביחידה לתזונה ודיאטה, אחראית תחום הכירורגיה, שתדבר איתנו על תזונה והטיפול התזונתי בסרטן לבלב. רותם. יופי. אז תודה פרופסור שדות על ההזמנה, ואני מאוד שמחה להיות פה ולדבר איתכם על נושא שבטח מאוד מעניין ומסקרן ומעלה שאלות להרבה מכם, וזה כל הנושא של תזונה וסרטן לבלב ואכילה וסרטן לבלב. אז בעצם אני רוצה להתחיל עם הבסיס בלהסביר מה המטרה בכלל של לתת טיפול תזונתי בסרטן לבלב. בעצם המטרה היא לתמוך בבריאות הגוף בשלבים השונים של המחלה ובטיפולים השונים. שבעצם המטרות העיקריות שאנחנו שמים לנגד עינינו זה שמירה על המשקל וצמצום עיבוד משקל ועיבוד מסת שריר, שאנחנו תכף נדבר על זה, שיפור הספיגה ותהליך העיכול, חיזוק של מערכת החיסון, וכמובן טיפול בתסמינים שונים של מערכת העיכול, אם זה בחילות, הקאות, עצירויות, שלשולים, כל זה בזמן הטיפולים וסביב הניתוח, בכל בעצם המהלך של הטיפול במחלה. אני גם שמתי פה חלק של מה לא, כדי לעשות איזשהו תאום ציפיות, כי באמת בהקשר של התזונה אתם תשמעו המון דברים. דוקטור גוגל ככה מאוד חזק בנושא הזה, של כל מיני דיאטות שונות שיכולות להקטין את הגידול או לרפא או דברים כאלה. אז מה שאני מציגה לכם פה זה בעצם תזונה שהיא מבוססת מדע, היא מבוססת מחקרים, זה לא משהו טבעי, זה לא מהעולמות של הנטורופתיה והדברים האלה, והרבה פעמים הדברים סותרים, ולכן חשוב שתכירו את זה. מה שחשוב להגיד זה שמתן תזונה טובה לגוף, היא עושה הרבה דברים חיוביים בהקשר של הטיפול במחלה, היא קודם כל משפרת את הסבילות לטיפולים, היא מונעת סיבוכים אחרי ניתוח, ובעיקר היא משפרת את התפקוד ואיכות חיים, שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ברמת המטופלים. אז איך בכלל הלבלב קשור לתזונה שלי? זה הוזכר פה גם, ואני אגיד את זה שוב, בעצם הלבלב יש לו שני תפקידים עיקריים. תפקיד אחד זה לייצר את מיצי הלבלב, שהם מסייעים לעיכול המזון, פחמימות, שומנים, חלבונים, ולכן אנחנו לפעמים נראה תסמינים שקשורים לעיכול לא מוצלח של המזון, כמו שלשולים. הלבלב מפריש גם הורמונים, אינסולין בעיקרו, שהוא משפיע על ויסות של רמות הסוכר בדם, ולפעמים זה משהו שאנחנו נראה שינויים באיזון של רמות סוכר, ומבחינת מיקום הלבלב הוא בעצם קרוב לאיברים מאוד חיוניים, גם לאכילה וגם לעיכול, כמו הקיבה למשל וכמו המעי, ומתוך זה אנחנו באמת נראה הרבה תסמינים של סרטן לבלב, התסמינים הראשוניים שהם קשורים לאכילה, כמו למשל חוסר תיאבון, בחילות, הקאות, שלשולים, קשורים לאכילה ועיכול, ומפה בעצם החשיבות של התאמת התזונה. אז אני עכשיו אעבור על 3 אתגרים תזונתיים נפוצים בסרטן לבלב, אני כמובן לא אעבור על הכל, אבל חשוב לי להגיד שמה שאני נותנת פה זה איזשהם המלצות כלליות, כשתכירו את החומר מה שנקרא, והדבר הכי חשוב לי מתוך ההרצאה הזאת זה להסביר לכם את החשיבות לגשת לייעוץ של דיאטן או דיאטנים קליניים מיד עם ההבחנה, כבר בשלב הראשון, כדי בעצם לעזור למנוע את ההידרדרות התזונתית שלפעמים קורית, אוקיי? כמו שכבר אמרתי, יש גישות תזונתיות שונות ומגוונות, שחלקם סותרות, חלקם רסטריקטיביות מאוד, דיאטות שום לגמרי ללא סוכר, או דיאטות לגמרי ללא שומן, חלקם לא רק שהן לא יכולות לא לעזור, הן גם יכולות אפילו להסב נזק. ולכן חשוב שתכירו את זה, תיגשו לאנשי המקצוע המתאימים ותקבלו ייעוץ תזונה אישי. אז בעצם אם אני מסתכלת על האתגר הגדול ביותר שלנו מבחינה תזונתית, זה האתגר של לטפל בירידה הלא נשלטת במשקל, בתת תזונה, וגם באובדן מסת שריר. אנחנו יודעים שמעל 80% מהאנשים מדווחים על ירידה במשקל כבר בזמן ההבחנה, ו40% מהם יאבדו 10% מהמשקל תוך חצי שנה מההבחנה, זה המון. עכשיו מה שמטריד אותנו זה לא רק הירידה במשקל במסת השומן, אלא גם הירידה במסת השריר.
לא כולם יודעים, אבל השרירים מעבר לזה שהם עוזרים לנו בתנועה, אוקיי? הם מאפשרים לנו לתנועה ולאיכות חיים טובה, יש להם גם ממש השפעות בריאותיות שונות. ירידה במסת שריר היא מחלישה את מערכת החיסון ומעלת הסיכון לזיהומים, והשריר בעצם מתקשר עם כל מיני איברים בגוף, ולכן להפחתה במסת שריר יש ממש השפעות בריאותיות שליליות, אוקיי? בעיקר מה שאנחנו רואים זה את הירידה הזאת במשקל הקיצונית שהיא מלווית בירידה בתיאבון וסובה מוקדם, בגלל שהלבלב קרוב לקיבה, ולכן קשה לאוכל להתרוקן מהקיבה, והסובה הוא הרבה יותר מוקדם ממה שהייתם רגילים לפני כן. אנחנו גם יכולים לראות תת ספיגה של המזון, כמו שאמרתי, בגלל מיצי העיכול שמופרשים מהלבלב, אז חלק מהמזון, גם אם אנחנו אוכלים אותו, לא נספג כמו שצריך, וזה מביא לירידה במשקל. זה יכול להיות בגלל תופעות לוואי של הטיפולים, וזה יכול להיות גם בגלל ירידה תפקודית שמביאה לירידה בתיאבון, וזה איזה מעגל כזה שאוכלים פחות, חלשים יותר, ואז אוכלים עוד יותר פחות, וקשה בעצם לנתק אותו. מבחינת ההשלכות של תת תזונה, זה ירידה בסבילות לטיפולים, עלייה בסיכון לסיבוכים, גם אחרי ניתוח וזיהומים, וירידה בתפקוד ואיכות חיים, ולכן יש חשיבות גדולה בלשמר את המשקל ובעיקר את מסת השריר. אז אם אני מסתכלת על הדרכים הנפוצות להתמודד עם זה, אני חילקתי את זה לשני דברים, למה אוכלים ולאיך אוכלים, ולשניהם יש חשיבות. כשאני מדברת על מה אוכלים, אז בעצם צריך עכשיו להתחיל לעשות בחירות מזון נבונות יותר, בגלל שהכמות שתוכלו לאכול בכל ארוחה היא קטנה יותר, ולכן חשוב מה אנחנו מכניסים לפה, ומה כדאי להכניס לפה. אז באמת אנחנו מדברים על מזונות שהם עשירים בנוטריאנטים. איזה נוטריאנטים הכי חשובים? אז חלבונים קודם כל, כדי לצמצם את הפגיעה במסת השריר, שומנים בריאים, ויטמינים ומינרלים שאנחנו יודעים שקיימים בפירות וירקות, ולהפחית בסוכרים פשוטים, בגלל באמת החוסר איזון הזה של רמות הסוכר, אמנם לא אצל כולם, אבל עדיין זה משהו שהוא מומלץ לכולם. אז איזה מזונות עשירים בחלבון, זה לא כל כך משנה לנו אם המקור שלהם הוא מהחי, בשר, עוף, דגים, או המקור מהצומח, כמו קטניות למשל, זה יכול להיות גם מוצרי חלב, היום יש אפילו בסופרים הרבה מוצרי חלב עשירים בחלבון, שאפשר ממש כזה לקנות בצורה קלה, ביצים, סויה, כל אלה הם חשובים מאוד. שומנים, עדיף פה כן שומנים מהצומח, כמו למשל שמן זית, אגוזים, שקדים, זיתים, כל המזונות האלה שיעזרו לנו לשמור על המשקל, כי בעצם התרומה הקלורית שלהם היא גבוהה. וכמובן מזונות שמכילים בכמות קטנה המון קלוריות, אז זה יכול להיות שייקים למשל על בסיס פירות וירקות, ולהוסיף להם איזשהו מקור שומן, מרקים סמיכים, עכשיו חורף, אז מרקי קטניות, בעצם לחשוב על זה שכל ביס שאנחנו מכניסים לפה, שיהיה כמה שיותר עשיר בערכים תזונתיים ובקלוריות. אוקיי? הדבר השני זה איך אוכלים. אז בהקשר של שמירה על המשקל ומניעת ירידה במשקל, אכילה נשנשנית שאוכלים ככה כל פעם קצת וכל פעם משהו קטן, היא לא כל כך עוזרת. מה שאנחנו רואים שאנשים שאוכלים מסודר בין 4 ל-6 ארוחות קטנות ליום, מצליחים יותר לשמור על המשקל ולעלות אפילו במשקל, זה משהו שצריך קצת לעבוד בו, אבל להיכנס לאיזשהו סדר של ארוחות קטנות הרבה פעמים במהלך היום. וגם כשאתם מסתכלים על האוכל, אז עד עכשיו התחלתם לאכול ארוחה, לא חשבתם מה אתם מכניסים ראשון לפה, אוכלים את הכל בבת אחת. אז פה כן אנחנו ממליצים לעשות איזשהו תיעדוף, בגלל הסובה המוקדם שמגיע, הרבה יותר מוקדם ממה שהיה, להתחיל את הארוחה במנה החלבונית, ואז לעבור לשאר הדברים. כדי שאם תסבעו בשלב מוקדם יותר, לפחות את המנה של החלבון, בשר, עוף, דגים, קטניות, לא משנה, לפחות אותה אכלתם. מומלץ כן להפריד שתייה מאכילה כשיש קושי עם סובה מוקדם, כי השתייה גם ממלאה את הקיבה ומפחיתה אכילה, אז לשתות או רבע שעה לפני האוכל או חצי שעה אחריו, וכמובן לאכול לאט, ללעוס טוב את המזון וממש להתרכז באכילה, ולא לעשות את זה ככה כמשהו על הדרך. זה קצת עבודה, אבל התוצאה של זה שווה את זה, כי באמת לשמור על המשקל משמעותו לטפל במחלה יותר טוב. עוד דרך שאנחנו נעזרים בה בעצם במניעת ירידה במשקל ושמירה על המשקל היא שימוש בתוספים למזון, זה נקרא. אני בטוחה שחלקכם מכירים את זה, זה בעצם מזון רפואי, זה שתייה שהיא מכילה בעצם את כל אבות המזון, פחמימות, שומנים, חלבונים, ויטמינים ומינרלים. עכשיו אני יודעת שחלקכם מכירים את זה מכל מיני מקומות אחרים,
בני משפחה אחרים שלקחו ולא היה להם טעים, או יש איזושהי סלידה לדבר הזה. אז בעצם חשוב להגיד שהדור החדש של התוספים האלה יש להם טעמים הרבה יותר טובים, נסבלים, הם עשירים יותר בחלבון, הם עשירים יותר בחומרים שעוזרים לנו בחלקם לשמר גם את מסת השריר, ולכן חשוב לגשת לדיאטנים קליניים, להתאים גם את הכמות, גם את הסוג, יש לנו תוספים שמתאימים לכל מיני סוגים, אז אם למשל יש בעיה בספיגת המזון, אז יש תוספים שמתאימים יותר מאחרים, כן אפשר לשתות אותם קרים או להקפיד, זה כקוביות קרח, הרבה פעמים אנחנו אומרים, זה מעלה את היכולת לסבול את הטעם הזה, ואפשר להשתמש גם באבקות, אבקות העשרה, כמו שמוכרים ממש בחדרי כושר, אבקות חלבון, זו גם יכולה להיות אופציה, אבל חשוב להכיר את הכלי הזה, וזה באמת אחד הכלים שהכי עוזרים לנו בהקשר של שמירה על המשקל, ואם אחד לא עובד, לעבור לשני, לא להתייאש, כן לנסות למצוא את מה שמתאים. בהקשר של עיבוד מסת שריר, אני רק מזכירה במילה שמדובר לא רק על החלבון שאנחנו אוכלים בתזונה, אלא גם על כמה שיותר תנועה. עכשיו, ברור שאני לא מדברת על בודי בילדרים בחדר כושר, אבל אני כן מדברת על ללכת לייעוץ של פיזיותרפיה ולשמור כמה שיותר על ניידות ועל תנועה, גם על פעילות יומיומית שהיא מאוד מאוד חשובה לשמירה על מסת השריר, וגם על פעילות יזומה כזו, שבאמת יכולה לעזור לכם מעבר לאכילה הנכונה והטובה. האתגר השני שקשור לסרטן הלבלב זה בעצם חוסר ספיגה מספק של המזון. זאת אומרת, גם אם אנחנו מצליחים לאכול את האוכל, לא הכל נספג, כי יש מחסור בעצם באנזימי העיכול, והתפקוד שלהם לא תקין בעצם. איך זה בא לידי ביטוי? איך תדעו אם יש לכם את זה או אין לכם את זה? אז בעצם זה הסתכלות על הצואה, על היציאות, יציאות שהן יותר שומניות, צפות מימיות עם ריח חריף, לרוב זה מלווה גם בגזים, בהתכווצויות וכאבי בטן, כל אלה אם תראו אותם, אתם תדעו שזה מחשיד לזה שהאוכל לא נספג כמו שצריך, וכמובן זה מלווה בירידה במשקל, זה יכול להיות מלווה גם בחסר בוויטמינים מסוימים, שצריכים שומן כדי להיספג, ויטמינים מסיסי שומן, וכמובן פגיעה באיכות החיים, כי זה לא נעים בריבוי היציאות והיציאות החריפות האלה. אז מה עושים? מה שעושים זה לא מפחיתים אכילה, ממש לא, אנחנו רוצים שתאכלו ורוצים שתאכלו את הדברים הנכונים, אלא אם אתם ממש אוכלים בלי בעיה, ואז כן להפחית קצת את כמות השומן, אבל בעיקר מה שאנחנו עושים זה לוקחים אנזימי עיכול, מתאספים באנזימי עיכול, שזה בעצם כדורים, אנזימים שלוקחים אותם לפני האוכל, אותם אנזימים שהלבלב מפריש, רק לוקחים אותם דרך הפה, מה שחשוב זה להשתמש בהם כמו שצריך, כי אני יכולה להגיד לכם מניסיון שרוב האנשים לא לוקחים אותם כמו שצריך, אז א', רק אם אוכלים לקחת אותם, כי זה נותן מענה לארוחה עצמה, אם לא אוכלים לא לקחת אותם, זה לא תרופה קבועה שלוקחים, ב', לקחת את זה מיד עם תחילת הארוחה, ולא בסוף הארוחה או לא קשור לארוחות, לפני שמתחילים לאכול, לקחת, בהתאם לגודל הארוחה צריך להתאים את המינון של האנזימים האלה, וכמובן אפשר לעלות במינון, אם זה לא עוזר או לא מספיק עושה את העבודה, אבל צריך לקחת את זה בקביעות, כמעט לפני כל דבר שאוכלים, וזה גם חלק מההתאמות שיעשו כשתגיעו לדיאטנים קליניים. ובעצם האתגר האחרון זה הפרעות במאזן הסוכר, ש50% מהמטופלים הם סוכרתיים בזמן ההבחנה, ובעצם גם אנשים שהם לא סוכרתיים יכולים פתאום לראות עלייה ברמת הסוכר. גם פה אנחנו יותר נשתמש באיזון תרופתי ופחות נפחית אכילה. כן, אפשר להפחית סוכרים פשוטים, אתם יודעים מה שמתוק, עוגות, עוגיות, שוקולד, עם כל הסוכר הפשוט שאנחנו יודעים שגם ככה הוא לא בריא, אבל צריך מאוד מאוד להיזהר, כי אם הדבר הזה יגרום גם לירידה במשקל, אז זה לא דבר רצוי, ולכן אנחנו כן צריכים להיעזר בתרופות. אז זה משהו שהוא ככה מאוד מאוד חשוב, לא גם לעשות ריסטריקציה יותר מדי משמעותית. הדבר האחרון זה החסר בוויטמינים ומינרלים שיכול להיות תלוי תסמין שאתם חווים, אז אם זה שלשולים יש ויטמינים מסוימים שאתם בסיכון לחסר, אם יש לכם בחילות והקאות יש ויטמינים מסוימים כמו ויטמיני B שיכולים להיות בחסר. אנחנו בעצם כדיאטנים נתאסף בשני מקרים, או שיש ממש חסר מוכח בבדיקות דם שצריך לעשות אותם ולדעת מה לקחת, או שאנחנו לוקחים ממש רשימה של מה שאתם אוכלים ורואים מה אנחנו חושבים שיכול להיות מתאים. אבל לא מומלץ להשתמש בתוספי ויטמינים, זה משהו שהוא מאוד רווח וככה
אני יודעת שנפוץ בקרב מטופלים אונקולוגיים, אז צריך לשים לב שלא מומלץ לתאסף במגה דוזות ללא איזושהי הוכחה לחסר. וזה חשוב להכיר את זה. אני אדלג על הסיפור של תזונה לניתוח מפאת קוצר הזמן, אבל אני כן אגיד שגם סביב הניתוח, לפני הניתוח ואחרי הניתוח, חשוב מאוד להיות בליווי ובייעוץ של דיאטנים, כי יש לנו איך להכין אתכם מבחינה תזונתית לניתוח, וגם לעזור לכם בשלבים הראשונים לאכול, ובסוף בסך הכל כן חוזרים לאכילה אחרי הניתוח הזה עם התאמות מסוימות. ולסיכום אני אגיד שאוכל זה בעצם, זה לא רק הנוטריאנטים באוכל, אלא יש לזה הרבה משמעויות, אם זה גופנית, חיצונית, נפשית, חברתית, זה בעצם היום העולם שלנו סובב סביב אוכל, וחשוב לי להגיד לכם לא להישאר לבד בהקשר הזה, זה לא פשוט לעשות את כל ההתאמות האלה, אז כן לקחת ליווי של דיאטנים ממש ממש מההתחלה, משלב ההבחנה, וזה לרוב יהיה במכונים האונקולוגיים שלכם, או דרך הקופות חולים, כמובן ליווי של עובדים סוציאליים, של לשתף את המשפחה באתגרים התזונתיים, וליצור סביבה שהיא תומכת שינוי, מזונות מתאימים וכדומה. זהו, תודה רבה. תודה רבה רותם, נושא מרתק, אי אפשר להפריז בחשיבות שלו, ואני יכול לגלות לכם ככה באופן אישי שרותם יכולה לדבר על זה ימים שלמים, והיא מדברת על זה ימים שלמים בכנסים, ומתקשרים אליה ממטופלים מנותחים מאבו דאבי ודרך קצרין וירוחם, הורים של מנותחת בת 3 חודשים שעברה ניתוח וויפל, ועד מבוגרים בני 90 פלוס, נושא חשוב ביותר, אז תודה שסיכמת לנו אותו ככה ב-15 דקות, ואנחנו נעבור עכשיו למצגת שלי, אני אראה איך אני משתף אותה. שיתוף מסך בצד ימין, אתה פותח למטה את התפריט. שיתוף מסך, כן, בסדר גמור, אני אסתדר, מפה אני כבר אסתדר. אוקיי, בסדר, רואים? רואים. רואים, יופי. אז שמי ערן שדות, אני מנהל את היחידה לניתוחי כבד לבלב ודרכי מראה בבלינסון, יושב ראש החברה הישראלית לניתוחי כבד לבלב ודרכי מראה, ואני הולך לדבר בעצם על סוגי הגידולים, על מקרי אקסטרים שהיו לנו, על קרינה ניתוחית, על ציסטות, על ניתוחים רובוטיים והגישה הטיפולית שלנו למקרים האלה. אז כמו שאתם רואים, יש פה רשימה ארוכה וחלקית של סרטני לבלב. סרטני לבלב, כמו שדוקטור טחובר אמרה, זה לא רק הדוקטל אדנוקרצינומה, שזה הגידול הנפוץ, אז יש פה את הרשימה החלקית של הסרטנים, וכמובן שיש גם גידולים שפירים בלבלב, שלא יהיה לנו, זה מעבר ליריעה של הוובינר. נראה כמה מקרי אקסטרים של גידולי לבלב, פה אתם רואים גידול גדול מאוד במרכז הבטן של אישה צעירה, ככה אתם רואים את הגידול בניתוח, גידול גדול מאוד, אז יש סוגי גידולים שהם גדולים מאוד, אבל דווקא הסיכויים שלהם טובים מאוד. לעומת זאת יש מקרים של סרטן לבלב טיפוסי, כמו פה, שדווקא מערב את האזור של צוואר הלבלב, שאלה הגידולים הבעייתיים, האדנוקרצינומה שיושבים בצוואר הלבלב, הם בעייתיים בגלל שאתם רואים פה כל הסימנים, החצים הכחולים, מראים את כלי הדם שנדרשו להפרדה ולניתוק ולחיבור מחדש, בשביל להוציא גידול בגודל של 2 סנטימטרים שיושב במקום בעייתי. עוד מקרי קיצון, אישה רופאה שפרשה והתגלה אצלה הגידול הזה, שאתם רואים פה הצהוב הגדול הזה, ובביופסיה הבנו שזה בעצם גידול מסוג לימפומה, זה סרטן של הדם, סרטן שאפשר לטפל בו עם כימותרפיה, והרופאה בעצם החלימה לחלוטין בלי ניתוח. הצלחנו להימנע מניתוח וויפל בעצם במטופלת הזאת. פה אתם רואים גידול בתינוקת בת 3 חודשים, זה PET-CT לתינוקת בת 3 חודשים, כאן רואים את הסרטון של הניתוח, הכל מיניאטורי, כלי הדם בגודל של הפינצטה, אז יש גם את המקרי קיצון האלה, קיצון בגיל, ככה נראית התינוקת במהלך הימים אחרי הניתוח, החלימה בצורה יפה. קרינה תוך ניתוחית לסרטן לבלב, זאת תוכנית טיפולית
שאין בהרבה בתי חולים. ההיגיון מאחורי התוכנית הטיפולית הזאת, שאם יש את הגידול הירוק, אז אנחנו בעצם, אחרי ההוצאה שלו, אנחנו מוסיפים קרינה, משום שהקרינה היא עושה איזשהו, הרעיון שלה זה לעשות סטריליזציה של תאי סרטן מיקרוסקופיים שנשארים מאחור, ובעצם אי אפשר לראות אותם בעין. אז זה עוד איזושהי אפשרות טיפולית חדשנית לטיפול, לשיפור התוצאות בטיפול בסרטן לבלב, ככה זה נראה בניתוח עצמו. ציסטות בלבלב, פרופסור לוי הזכיר כאחת מהאפשרויות לגילוי מוקדם, וזה ממש אחד האתגרים שלנו במאה ה-21. מצד אחד יש פה סיכוי לתפוס ולמנוע התפתחות של ציסטה לסרטן לבלב, שזה סרטן שברגע שהוא מתפתח, התוצאות הטיפוליות בו הן פחות טובות מאשר בשלב שהציסטה היא עוד לא סרטנית. מצד שני, רוב הציסטות לא יהפכו להיות סרטן לבלב, וזה האתגר, וצריך לדעת איך בעצם להבדיל בין מטופל שצריך ניתוח לרוב המטופלים שלא צריכים ניתוח לציסטה בלבלב. פה רואים את סוגי הציסטות העיקריות. לאן אנחנו הולכים בעתיד? בעתיד אנחנו הולכים לכיוון של ניתוחים רובוטיים, ניתוחים שבהם עם כמה ידיים קטנות אנחנו מוציאים גידול. פה אתם יכולים לראות כלי דם על השרוכים הכחולים, שהוצאנו את הגידול, אבל השארנו את כל כלי הדם, השארנו את התחול, ובעצם הפגיעה ברקמות היא מינימלית, וההחלמה היא כמה שיותר מהירה. טיפולים חדשניים נוספים, למשל האונקוסיל שציינה דוקטור בנימינוב, טיפולים שמתאימים לחולים מסוימים עם סרטן לבלב, שבעצם מאפשרים האטה של התפתחות הגידול, בייחוד למטופלים לא נתיחים עם מחלה מתקדמת. אנחנו בבלינסון ובכלל בבתי חולים מובילים, הגישה שלנו היא מובנית על סמך מחקרים רנדומליים פרוספקטיביים, זה אומר מחקרים ברמה הגבוהה ביותר, והם מכווינים אותנו מתי לנקז, מתי לא לנקז מטופלים אחרי ניתוח, מתי להשאיר נקז, איך להפחית דימומים אחרי ניתוח, איזה קצב נוזלים צריך לתת בכל סוג של ניתוח, איך מפחיתים את דליפות הלבלב בניתוחים. על כל סוג כזאת, על כל שאלה כזאת יש מחקרים ברמה הגבוהה ביותר, והיא מכתיבה את הפרוטוקולים הטיפוליים שלנו במטופלים, ועל ידי כך מאפשרת את התוצאות ברמה הגבוהה ביותר. אז יש הרבה מאוד פרוטוקולים שאתם רואים פה, הרבה מאוד אלגוריתמים שעוזרים לנו לחשב. פה זה למשל מחשבון, שבעזרת כמה נתונים הוא נותן לנו מידע מה הסיכוי של הציסטה להפוך להיות סרטן. אנחנו מכניסים את הגיל, את המין, את סמני הגידול בדם, את גודל הציסטה ועוד כמה מאפיינים, ואפשר לדעת מה הסיכוי של הציסטה להפוך להיות סרטן. למה אנחנו עושים את כל זה? אז זו דוגמה אחת של מנותח שניתחנו לפני 7.5 שנים, ניתוח וויפל, שהוא אישר כמובן להפיץ את הסרטון שלו בשביל לתת השראה למטופלים. אז זה כמובן דוגמה לתוצאות טובות שלצערי ברוב המקרים לא מגיעים לתוצאות כמו שלו, אבל זה נותן לנו את ההשראה לשאוף לתוצאות כאלה. סליחה. איך עושים את זה? עושים את זה רק בעבודת צוות של הרבה מאוד אנשי צוות מומחים שמובילים, כמו הצוות של המומחים בפאנל איתנו היום. זאת הדרך, השיתוף פעולה הרב תחומי של רופאים שהם מומחים, כל אחד בתחומו, עובדים ביחד, זה הדרך להגיע בעצם לתוצאות הטובות ביותר. זהו, אז תודה רבה. תודה רבה לכל המרצים, ואנחנו נעבור עכשיו בעצם לפאנל של שאלות ותשובות. לימור, את רוצה לעזור לנו בשלב הזה, או שאנחנו מקריאים בעצם שאלות? כולם יכולים לפתוח בעצם את המיקרופונים שלכם, כל אחד כשהוא ידבר, אני יכולה להקריא לכם את השאלות אם זה יעזור לכם. אוקיי, אם זה ככה אז אני אעבור על השאלות. אז אני רואה פה שנתחיל מלמעלה.
יש שאלה ראשונה, דורון שואל, בבקשה התייחסות גם לגידולים שהם לא סרטניים. פרופסור לוי, אתה רוצה להתייחס לזה? כן, הספקטרום הוא רחב מאוד כמובן, וברגע שיש ממצא אז אנחנו בהחלט ככה מנסים להבין מה אופי הממצא בכל האמצעים שדיברו עליהם כאן, החל מ-MRI, דרך ה-EUS, לעתים עם ביופסיה שניתן לעשות ב-EUS, כך שכל ממצא שנמצא אז אנחנו צריכים להסתכל עליו בשבע עיניים, ולפעמים בצוות רב צוותי כזה, שנסות להבין, ולפעמים גם אין ברירה, ואנחנו שולחים את המטופל לניתוח בשביל להבין אם זה ממיר או שפיר, כפי שהיו לנו לא מעט פעמים. כן, בהחלט. בהחלט נושא מאתגר. כשיש ממצא בלבלב, כולם ישר ככה במתח, אבל זה בהחלט אפשרות שצריך לזכור אותה, ממצאים שהם לא סרטניים. שאלה הבאה, האם בדיקת CT בטן ולבלב יעיל לגילוי ומעקב? אז באופן עקרוני כן. בדיקת CT בטן, ככל שהיא מבוצעת בצורה טובה, שוב, תלוי מבוצעת בצורה טובה, יש רמות שונות של בדיקת CT בטן. אני אתן רק את הדוגמה הקיצונית ההפוכה, יש בדיקה שאנחנו קוראים לה CT קולוגרפי או קולונוסקופיה וירטואלית, שבה מנסים להחליף את הקולונוסקופיה על ידי הדמיה של המעי באמצעות סוג של בדיקת CT. הבדיקה הזאת היא לא רואה טוב בכלל ולא נחשבת כבדיקה טובה לסרטן לבלב. לעומת זאת, CT בטן שהוא כוון ללבלב ועם פרוטוקול לבלב, ושמשתמשים בחתכים דקים ממש לבדוק מה קורה בלבלב, היא בהחלט טובה, ואם היא תקינה באופן עקרוני היא די אקוויוולנטית או די מתאימה לבדיקת MRI. אני אלך על הכיוון ההפוך, נניח שמטופל יגיד עשיתי CT בטן טוב, מדויק, חתוך היטב, לא משהו כזה שבוצע במיון בחופזה ובחתכים דקים, אלא CT בטן ממש, האם אני צריך לעשות עוד בדיקת הדמיה באותה השנה כחלק מסקר או משהו בסגנון הזה? אז התשובה היא לא, זה מכסה מספיק. אבל שוב שימו לב כמה אמרתי אם זה בוצע טוב, זה לא בוצע בחופזה, זה לא בוצע כך, זה לא בוצע כך, אז באופן עקרוני כן, אבל אני חשוב להדגיש הרבה פעמים שואלים אותי, רגע, הקופה לא אישרה לי לעשות MRI לבלב, אז האם אולי אני אעשה CT בטן כל שנה בשביל לעקוב אחרי הדבר הזה? התשובה היא לא, זה לא מקובל, יש בזה כמויות לא מבוטלות של קרינה, היום אמנם המכשירים הם טובים הרבה יותר ומדויקים והרבה פחות קרינה, עדיין זה לא מקובל לעקוב באמצעות CT בטן אחר הממצאים, CT אחרי CT אחרי CT, זה לא נכון לעשות או לא מקובל לעשות, לפעמים עושים את זה בלית ברירה, אבל זה לא הרפואה שאנחנו מכוונים אליה. בסדר גמור. יש פה עוד שאלה אליך, התחום שלך הוא מבוקש, שאלה בבקשה לפרופסור לוי, בעלי חולה בסרטן לבלב, וזה מקרה בודד במשפחה, הבת שלי עברה בדיקות BRCA ולא נמצא גן או בעיה כלשהי, האם בכל זאת היא צריכה מעקב בעתיד עקב המקרה המשפחתי? אוקיי, אז באופן עקרוני, תמיד אני מעט יותר מורחב, כאשר יש לי אדם שהוא חולה, אני אעדיף במשפחה וניתן לבדוק אותו, אני אעדיף לבדוק אותו, כי אז אני יודע שאני הכי מתקרב לאמת, ואני אעשה לו בדיקה. אז זה דבר אחד. נניח ולא בדקתי אותו, ואני רוצה לבדוק כל אחד מהילדים בנפרד, נניח 10 ילדים, כל אחד מהם יצטרך להיבדק בנפרד, אז שוב, תלוי ברמה של הבדיקה. יש בדיקות שבודקות רק את הגן BRCA, וכבר רמזתי שיש גנים נוספים דומים מאוד ל-BRCA, שעושים את אותו דבר, אז בהנחה שבוצע בדיקה טובה, ולא רק את ה-BRCA, אלא גם גנים נוספים מאותה המשפחה, שהייתה תקינה, אז
באופן עקרוני, הבת לא אמורה להיכנס לתוכנית מעקב מיוחדת, מאחר ויש רק מקרה אחד, ואין נשאות כלשהי, אז באופן עקרוני אמורה להתייחס כשאר האוכלוסייה. אוקיי. דוקטור בנימינוב, שאלה אלייך מסהיר, מה קוטר המחט ב-EUS? המחטים שאנחנו משתמשים בשביל לעשות ביופסיות ב-EUS, אנחנו ברפואה מדרגים אותם לפי מספרים של גייג', שזה קוטר ספציפי ברפואה, אבל המחט העיקרית שהיא 22 גייג' היא בערך 0.7 מילימטר. לפעמים אנחנו משתמשים באחת גדולה יותר שהיא 19 ואז 1.1 מילימטר, אבל זה דברים מאוד מאוד דקים. בסדר גמור. לאה שואלת, אשמח להתייחסות ל-IPMN והסיכויים לחזרה לאחר ניתוח וויפל. אז לאה, כשמדובר ב-IPMN, קודם כל צריך לדעת האם ה-IPMN הזה הובחן כ-IPMN שהוא כבר סרטני או לא סרטני. אם הוא לא סרטני, אז אין סיכוי לחזרה במקום שממנו הוא הוצא, אבל כן יש סיכוי להתפתחות של IPMN נוסף או סרטן במקום אחר בלבלב, ואפילו יש כאלה שאומרים שיש לפעמים סיכון מוגבר לסרטנים במערכת העיכול. עכשיו, אם ה-IPMN היה סרטני, אז יש סיכוי לחזרה של הסרטן, כמו כל סרטן לבלב. האכילה וסוכרת, זה נשאל עוד לפני שרותם הרצתה, האם ניתן, זה אלייך דוקטור תחובר, אסתר שואלת, האם ניתן להקרין נקודתית גם את הגידול שיושב על כלי דם? רגע, לא שומעים אותך, המיקרופון. אסתר, תפתחי מיקרופון. כל מקרה לגופו, בעיקרון קרבה לכלי דם זה לא סיבה למנוע קרינה נקודתית, יש לנו מכשירים משוכללים, גם קרינה שמבוססת על CT, וגם קרינה שמבצעים MRI ממש כל יום תוך כדי הקרינה, זה מכשיר שקיים באסותא כבר כמה שנים, שמאפשרים לדייק מאוד מאוד את הקרינה ללבלב, ואני ממליצה לכל אחד להתייעץ עם האונקולוג או האונקולוגית המטפלים שלו, אבל בגדול קרבה לכלי דם זה לא קונטראינדיקציה לקרינה נקודתית. בסדר גמור. דוקטור בנימינוב, שירה שואלת, אם ראו אצלי ציסטות בלבלב ב-MRI, איך ניתן לוודא או לברר מה מצבן? MRI זאת בדיקה מצוינת לציסטות בלבלב. בדרך כלל אנשים שיש להם ציסטות בלבלב, אנחנו צריכים קודם כל להחליט איזה סוג של ציסטות זה, ואחרי שאנחנו מחליטים אנחנו מכניסים אותם לתוכנית מעקב, כי לציסטות בלבלב, לא לכולן אבל לרובן, יש איזשהו סיכוי מקטן ועד גדול יותר להתמרה ממארת, ולכן אחרי שאנחנו מחליטים איזה סוג של ציסטות אלה, אנחנו מכניסים את המטופלים לתוכנית מעקב, שהיא בדרך כלל פעם בשנה MRI, ואז שנה אחרי זה EUS, שנה אחרי זה MRI, וכך לסירוגין, כדי לוודא שהציסטות האלה לא משתנות, ולא מפתחות מה שאנחנו קוראים סימנים מדאיגים, שמצריכים ביצוע ביופסיה, ואולי שקילה של ניתוח. בסדר גמור. בסדר גמור. שאלה לפרופסור לוי, יש פה הרבה מאוד שאלות על גילוי מוקדם, אני ככה בורר אותם, אחרת לא יהיה זמן לאחרים לדבר. האם יש בדיקת דם, סמנים שיכולים לעורר חשד ולהמשיך בבירור פולשני יותר? אז שוב השאלה מהאוכלוסייה שאנחנו מסתכלים עליה. כפי שאמרתי, הדבר הכי חשוב זה קודם כל להגדיר את הסיכון, והגדרת הסיכון היא מתחילה בכך שעשיתי בדיקה גנטית, בין אם יש לי סיפור משפחתי של אחד מהפקטורים האלה שציינתי, שד, שחלה, לבלב, הרמונית, מלנומה, או שאין, בהנחה ועשיתי בדיקה גנטית טובה, אני יודע את הסיכון, אז אני מתחיל להיכנס לפרוטוקול, והפרוטוקולים, כפי שאמרתי, מתבססים בעיקר
על הדמיה, MRI או אולטרסאונד אנדוסקופי כפי שעושה דוקטור פביאנה, והסמנים בדם הם הסמנים שעוזרים, בין אם זה סוכר שיכול לקפוץ פתאום או הסמן הספציפי של הסרטן, אבל זה לא נחשב מדד מהימן. אנחנו בעיקר מתבססים על בדיקות ההדמיה המתקדמות, MRI, EUS. בסדר גמור. דוקטור טחובר, שאלה אלייך. שואל רונן, מה לגבי רפואה אישית, רפואה מותאמת אישית בסרטן לבלב, מה הם אחוזי ההצלחה? פחות מאשר בגידולים אחרים. יש המון מחקרים שמנסים לגלות מוטציות ספציפיות בסרטן לבלב, חוץ מ-BRCA שדיברנו עליו, לבדוק מי יכול להתאים לאימונותרפיה, מי יכול להתאים לשילובים של כימותרפיה וטיפולים ביולוגיים, בין אם בנוגדנים, בין אם במולקולות אחרות. אנחנו עדיין מחכים לפריצת הדרך, אנחנו עדיין לצערי לא מספיק קרובים לרפואה מותאמת אישית בסרטן לבלב. עוד פעם, בניגוד לרוב הגידולים האחרים ששם זה תחום שמאוד מאוד מצליח, סרטן לבלב זה גידול די עקשני בהרבה מובנים, וגם במובן הזה נקווה להתפתחויות טובות בעתיד הקרוב. כן, אמן. רותם, שאלה אלייך, שואל אליעזר, ישנם אחוזים מסוימים של סוכרת הגורמים לסרטן לבלב, למה לא מפנים חולי סוכרת לבדיקת סרטן, לפחות לבדיקת סמנים? אני אענה? כן, יש מחשבות כאלה, ויש אלגוריתם כאלה שמאוד מתקדמים, שמנסים להפעיל, לנסות להקפיץ לראות סכרת חדשה שמופיעה, אולי לקרוא לאנשים האלה ולראות אם צריך לעשות להם בדיקות הדמיה. יש כאלה מודלים בעולם וגם בארץ שמנסים להפעיל אותם, אפילו אחת הקבוצות שיצא מבלינסון ניסתה לעשות כזה דבר. בינתיים זה עוד לא יצא אל השטח, אבל זה כן, זה תחום מבטיח. כן. יכולה להוסיף משהו? בטח. אוקיי. זה נכון שבאופן כללי יש איזשהו סיכוי מוגבר לחולי סכרת לפתח סרטן של הלבלב, אבל הפוך זה יותר נכון. כלומר, אנשים בגילאים יותר מתקדמים שפתאום מפתחים סכרת, או שהסכרת שלהם שהייתה מאוד יציבה פתאום יוצאת מהאיזון, אלה אנשים שחייבים להפנות אותם לבדוק אם הם לא פיתחו סרטן של הלבלב. צריך מאוד להיזהר בבדיקה של סמנים, חלק מאיתנו מסתובבים, מהאוכלוסייה הכללית מסתובבים עם סמנים גבוהים מלידה, ולוקחים סמנים בצורה לא נכונה, כלומר בלי אינדיקציה קלינית נכונה, ואז המטופל או המטופלת נכנסים למעגל בלתי נגמר של בדיקות כדי להוכיח שהסמנים הם לא משניים לגידול. אז צריך להיות מאוד זהירים עם הדבר הזה. חשוב מאוד, הערה חשובה. עכשיו רותם באמת אלייך, רונן שואל, תזונה של מזון המסומן על ידי האגודה למען הסוכרת, כגון עוגיות, ממרחים, בוטנים שקדים וכו', האם ניתן לאכול? כן, אז בהחלט ניתן. זה לא אומר שזה מזון שלא מכיל פחמימות בכלל, הוא כן מכיל פחמימות, אבל יש שם פחות סוכרים פשוטים, ואין עם זה בעיה. כמו שאמרתי, מה שחשוב לנו יותר לשים דגש זה דווקא אבות מזון אחרים, כמו חלבונים למשל, או כמו ירקות ופירות, ופחמימות ניתן לשלב אותם בכמות מתאימה, והמזונות עם הסמל של אייל בהחלט יכולים להיות אופציה, כי הם לא חפים מפחמימות בכלל, אבל זה בסדר. בסדר גמור. שאלה לפרופסור לוי, איך עושים בדיקת BRCA? קל מאוד. יש, האופציה המקובלת זה אם יש סיפור משפחתי, אז אתה פונה לאחד מהיועצים הגנטיים שמפנה אותך, כי ייתכן שבדיקת מה שאמרנו BRCA, זה אפשר לכוון אותך לבדיקה רחבה יותר, וגם צריך להסביר לך הרבה פעמים את המשמעות, מה קורה אם זה יוצא חיובי, ומה קורה אם זה יוצא שלילי. אז זה כשיש סיפור משפחתי. כשמישהו רוצה רק סתם לדעת,
אז זה תלוי, אתה יכול, בקופה אתה זכאי לקבל כל מי שהוא נניח אשכנזי או חושב שהוא אשכנזי, יכול לקבל את הבדיקה הזאת, זה בבדיקה ממש ללא כל סינון שמבצעים, ויש בדיקות שאפשר לעשות במחשבה יותר, ותלוי להשקיע באיזה פאנל, דרך היועצות הגנטיות של הקופות. שוב, הרבה פעמים אנחנו נרצה לבדוק לא רק את ה-BRCA, אלא לכלול עם זה עוד מספר גנים שיכולים להיות חשובים לנו, כבר בהזדמנות זאת שאנחנו עושים בדיקה. כמובן ש-BRCA הוא גן מאוד מאוד חשוב, יש לו כמה חברים, ממש דומים לו באותו האופי ממש, שכדאי לכלול אותם, כי בחלק מהמקרים זה לא ה-BRCA הזה, אלא חבר שלו, שעם אותה משמעות בדיוק. בסדר גמור. נועם שואל, שאלה אליי, האם יש אלה בסיכון גבוה שעושים להם פרופילקטיק פנקריאס רמובל? שאלה טובה. בעצם הסרה, קריטה ניתוחית של כל הלבלב מתבצע בייחוד בשתי אינדיקציות עיקריות. אחד זה לחולים עם IPMN, ושניים זה לחולים עם כרוניק פנקריאטיטיס. בשתי ההתוויות האלה זה נדיר, אנחנו מנסים להימנע מזה ככל האפשר. ההתוויה של ה-IPMN זה מצבים שבהם יש IPMN שבאמת מערב את כל הלבלב בצורה מסוכנת, שזה נדיר. במרבית המקרים ה-IPMNים הם ממוקמים לחצי של הלבלב, או צד ימין או צד שמאל. וזה נדיר שצריך להגיע לזה, צריך לנסות להימנע מזה ככל האפשר, אבל יש מקרים שאין ברירה. האינדיקציה השנייה זה פנקריאטיטיס כרונית, בייחוד אלה הגנטי. יש פנקריאטיטיסים כרוניים גנטיים, למשל גן PRSS1, שפעם המחשבה הייתה שהסיכון לסרטן לאורך החיים הוא בסביבות ה-70%, היום אנחנו יודעים שזה הרבה פחות, והיום ההמלצה היא לנסות להימנע ככל האפשר מהניתוחים האלה שמסירים את כל הלבלב, כי הסרה של כל הלבלב, המשמעות זה לפתח סוכרת שהיא קשה מאוד לאיזון. בואו נראה שאלות הבאות. בואו אני אקרא את זה ביחד, נראה למי זה מתאים. טיפולים תרופתיים מודרניים בסוכרת, כמו אוזמפיק, קשר לסרטן בסוכרתיים ומשתמשי לצורך הרזיה ללא סוכרת, סיכוי פחות, סימן שאלה, יותר סימן שאלה. אני מפרש את זה כי בעצם שהשאלה היא האם לאוזמפיק והטיפולים המודרניים יש מעלים סיכוי או מורידים סיכוי לסרטן. מישהו רוצה להתייחס? אני אתייחס, אני אגיד שכמובן המידע עדיין חדש ואנחנו לא בטוחים לגבי הדבר הזה. עם זאת, מחקר חדש שעכשיו מבסיס הכללית, מה שנקרא, מנתוני הכללית, מראים שבגדול יש ירידה משמעותית בתמותה וגם תמותה שקשורה לסרטן בכלל. אלה נתונים חדשים, אבל שוב, פרטנית לגבי תרופה והזרות שאמרו, וזה מופיע בעלונים, כדומה, אז כנראה שאנחנו עדיין לא יודעים עד הסוף. בסדר גמור. שתי שאלות פה לדוקטור בנימינוב. אליעזר שואל, בני הופנה ל-MRI, האם זה מספיק לאבחון סרטן לבלב במידה וישנו? צריך להבין שבניגוד ל-CT, שאפשר לעשות CT בטן טוב, ולראות את כל איברי הגוף, MRI זו בדיקה של איברים ספציפיים. אז אם הוא נשלח, אני לא יודעת מדוע הוא נשלח, אבל נניח הוא נשלח ל-MRI של הרמונית, זה לא מספק ללבלב. נניח הוא נשלח ל-MRI של כליות, גם פחות מספק. MRI הוא צריך להיות, זאת בדיקה שהיא מכוונת איבר. בסדר גמור. בסדר גמור. שאלה שנייה, יפעת שואלת אותך, דוקטור בנימינוב, על סייד ברנץ' IPMN, עד כמה גודל הציסטה עצמה, בסוגריים, מעל 3 סנטימטרים, כסימן מדאיג יחיד ומשמעותי בהחלטה על ניתוח וויפל?
אז אכן גודל של הציסטה וה3 סנטימטר שיפעת מציינת הוא נכון, הוא נחשב לאחד מהסימנים המדאיגים, אבל הוא לא סיבה כשלעצמה לשלוח לניתוח של וויפל, בטח לא של וויפל, אם אנחנו מדברים על לבלב, הזנב של הלבלב, אולי יש שיקולים קצת אחרים, כי הניתוח הרבה פחות משמעותי גם לכירורגים וגם למטופל, אבל אם מדובר בוויפל, הגודל כשלעצמו, אנחנו לא נשלח מטופל לניתוח וויפל, רק בגלל גודל של הציסטה, אנחנו נבדוק אם יש סימנים מדאיגים אחרים, כמו הרחבה של צינור הלבלב, או האם יש בדופן של הציסטה נגעים מוצקים, ומה שכן, אנחנו נעקוב אחרי האנשים האלה בצורה יותר אינטנסיבית, כלומר אנחנו נקטין את המרווחים של בדיקות ההדמיה. בסדר גמור. יופי, אז אני רוצה להודות לכולם, לכל צוות המומחים שלנו, לכל המאזינים על ההשתתפות, היה באמת בוקר מאוד פורה ומאוד מעניין, ואני בטוח שהוא עזר להרבה מאוד, אז תודה רבה לכולם, ושיהיה המשך בוקר טוב. תודה רבה. תודה. להתראות. להתראות. תודה רבה, היה מרתק. תודה, תודה.